אני רועי צוק ממודיעין, בן 16, מתאמן כבר 3.5 שנים בערך. אז איך התחלתי טריקינג? התחלתי בזכות חבר שלי שהיה איתי בברייקדנס. באתי מכמה שנים של ברייקדנס ושש שנים של טקוונדו לפני שהתחלתי טריקינג. אז חבר שלי סיפר לי שם שהוא הולך להצטרף לחוג שנקרא טריקינג. אוקיי? ואני מן הסתם, בן אדם, לא יודע מה זה, לא שמעתי את זה בחיים, מתעניין. הראה לי שלט, על השלט יש תמונות של אנשים עושים סלטות, אני כזה, או מגניב, עכשיו תסביר לי מה זה. אז הוא הסביר לי, סלטות עם בעיטות, ברגים, שטויות. אז נכנסתי מן הסתם עם הסקרנות לאינטרנט, ראיתי סרטונים, היה מגניב, לא אהבתי. רציתי ללכת ללמוד את זה, לא הסתדר בדיוק, שנה אחרי זה נרשמתי לחוג. ומפה לשם התאהבתי בספורט. ובין אלכס ומדבר. תומאס מרימן וג'רמי מרימן. אז אין, אי אפשר להחליט. לך מפה! תורס לי את השיער. סנאפו. חופש. חופשי, אתה יודע. באיזה מובן? מובן של תס... לא בלי כאילו תעשה פשוט מה שאתה רוצה, כאילו אתה יכול להכניס תרגילים, כאילו להמציא תרגילים שפשוט כאילו זה הכי מפגר תכלס, אבל אתה יכול להמציא תרגילים או פשוט לעשות את החיבורים איך שבא לך בלי שמישהו יוכל להעיר לך על זה בתכלס. לא מכתיבים לך קווים שאתה צריך ללכת לפיהם. אוקיי, אז בנת הביטחון, בזכות זה הכרתי הרבה חברים שלא הייתי מכיר בלי זה, שוואלה, אם לא הייתי מכיר אותם, איפה הייתי עכשיו? עזר לי ללמוד הרבה על התמדה, לא לוותר לעצמי, להשקיע, להתמיד, אמרתי כבר להתמיד, לא משנה, להשקיע בלי סוף. המכנס! ספר את הסיפור הזה, גדלתי. אוקיי, אז ככה. פעם, לפני בערך שנה-שנתיים קניתי שתי זוגות מכנסיים באדידס בחנות ברעננה או משהו, לא זוכר איפה זה היה. בקיצור, קניתי מכנס אחד די סטנדרטי, המכנס השני היה הדבר הכי נוח בעולם, היה מכנס אהוב עליי. אוקיי, הייתי הולך איתו לכל מפגש, מתאמן אותו כל אימון שני או כל אימון ראשון אפילו. אז הגיע הולילנד 2016. הולילנד אולסטאר. מן הסתם, באתי עם המכנס, הדבר הנוח בעולם. בלילה הלכתי להתקלח. עכשיו, אתה יודע, אתה בא אחרי מקלחת, אין לך כוח קפל בגדים, להכניס את התיק, זרקתי את המכנס על התיק. יאללה, קהילת טריקסטרי, אני אקח לי מכנס, מי יגנוב. בא לשם שעה וחצי אחרי, לא מצאת המכנס. אמרתי, טוב, פתח נפל כאן איפה שאני אמצא אותו מחר. לא מצאתי אותו יום אחרי. אכלתי סרטים, הלכתי אותו במבוזה, אולי זה, לא יודע, לא, הלכתי לקובסקי, שאלתי, לא, אין מכנס שנאבד, שום דבר. אמרתי, טוב, עבד לעולמים. כמה חודשים אחר כך אנחנו נמצאים בבית של חבר, אני לא זוכר בדיוק איפה זה היה. אני ועוד שתי חברים רואים סרטון פרומו של איליה ויטורין. פרומו שלו להיי במפגש בגרמניה. פתאום באמצע איזה קטע אחד, אני רואה מכנס, נראה לי קצת מוכר, שחור, פס כחול. אני אומר, רגע, אני עוצר את הסרטון, מעביר אחורה, מסתכל טוב, כולל שהב... גדם את המכנס. בקיצור ככה הבנתי את הבגד האהוב עליי בכל העולם. Yeah, I want this pants back in Holyland. בארץ, קל. קל מרוביץ'. טוב, אז בלי ספק, גל מרוביץ'. תחזור להתאמן, אמן. כן, לוואי. תחזור, תעזור את הצבא. אמן. בוא נראה, אז מה הייתי רוצה לראות שונה בקהילה? מן הסתם יותר פרצופים, אני חושב שהקהילה נהייתה מצומצמת קצת בזמן האחרון, ובעיקר הקבוצה שלנו כזה, אתה יודע, כזה רק הגנג, כל השאר כזה לא משתתפים, ואתה רואה במשטח רק קבוצה ספציפית של אנשים. אני חושב שצריך כאילו יותר פרצופים חדשים, שיבואו אנשים שיהיו רציניים, שתדחפו את הקהילה להתקדם, שיכניסו קצת תוואי חדש למפגשים, משהו מרענן כזה. תגיד, אתה יודע מי זה דור? מי?
דור. מי? דור דאבס. מי זה דור דאבס? כאילו, לא אומרים דאבס? הוא מארגן הרבה דברים בשביל דור ישראל. וואלה, לא, לא שמעתי את השם. אלי. לא. אלי לוי. אולי מה הוא גונב ליובה לוי את השם משפחה? רן? רן לוי? למה יש עוד אחד שגונב ליובה את השם משפחה? אתה יכול להסביר לי? מתן דקימחי, הוא היה ביחד עם דור שהם הקימו את טריקסראל. מה אתה ממציא לי פה שמות? רגע, זה שאלה הבאה! הדבר הכי משוגע, ובלי ספק, הכי משוגע שנחתתי עד היום, ולא ספק... אבל תצטרכו לך קודם לסמפל בשביל לגלות מה זה. תן לי לחשוב על זה. זהו, כנראה. לצאת לטריקרים מתחילים. בוא נראה, קודם כל, לא לוותר ישר, ספורט שקשה להתקדם בו. דבר שני, לאהוב את זה. דבר שלישי, ליהנות מזה. ודבר אחרון, תמשיך לדחוף את עצמכם קדימה. Keep killing it.